השבוע בסדר חברתי. הישג לארגוני הנשים שעצרו את ועדת שישינסקי. זה הישג מרשים, יש פה ייצוג ברור, שהוא כמעט אפילו שוויוני. דיכוי אלים של ההפגנות נגד מתווה פראבר. חניקה של מפגינים, מכה שלהם בעלות, מצד שוטרים, כן? שיחה על קוסטה עם חוקרי שבק. לפני שהלכתי, הם אמרו, אנחנו לא אוהבים חשיפה, אנחנו מבקשים שלא תדבר על מה שהיה פה. ולסיום, מצד הגאווה והסובלנות בירושלים ובפתח תקווה. סדר חברתי, מהדורת האקטואליה של הטלוויזיה החברתית. השבוע נוכחנו לראות איך מגיבה ממשלה שמופעל עליה לחץ מבחוץ. כמו בובות מריונטה, אישרו השרים החלטות שהם לא מעוניינים בהן ולא מאמינים בהן, כדי לרצות את האירופאים והאמריקאים. ומה איתנו? מתי הממשלה תרצה אותנו, הציבור הישראלי? האם גם אנחנו צריכים ליצור לחץ משפטי ובינלאומי כדי לקדם את האינטרסים שלנו כחברה? כן, וזה בהחלט אפשרי. אז הנה, השבוע התבשרנו בהישג של החברה האזרחית ושל ארגוני הנשים, אשר הצליחו לבלום את ישיבת הפתיחה של ועדת שישינסקי 2 ושל הרכבה הדל בנשים. הוועדה הוקמה לבחינת גובה התמלוגים שמשלמים תאגידים לממשלה על שימוש באוצרות הטבע של המדינה, והרכבה כלל רק שתי נשים מתוך 12 חברים. פנייה לשר האוצר יאיר לפיד כדי שיגדיל את מספר הנשים בוועדה על פי חוק שיווי זכויות האישה לא הועילה. אבל כאשר הונחה על שולחנו עתירה לבגץ, הסתבר שהוא יודע לשרת אותנו היטב. בזכות העתירה שונה הרכב הוועדה והוא כולל 6 נשים מתוך 14. אז בעבר היו עתירות נגד ועדות אחרות, למשל נגד ועדת טירקל, טרכטנברג, לוד רמלה, שלא היה בהן נשים בהתאם לדרישת החוק. והנה אנחנו מגיעות השנה לוועדת שישינסקי 2 שהיא משלימת שישינסקי 1, ששישינסקי 1 בכלל לא הייתה בה אישה אחת. הוספו עוד 5 נשים, והוועדה היום עומדת על 6 נשים ו8 גברים. זה הישג מרשים, יש פה ייצוג ברור שהוא כמעט אפילו שוויוני. אני חושבת שההישג הזה עדיין לא מוחלט, כי חסר שם מגוון של נשים, ברורה לגמרי דר נכוחותן של הנשים הערביות, אין שם גם אישה אתיופית, וזה מאוד חשוב שנשים ממגוון קבוצות האוכלוסייה יהיו שם, שמיעו את כולן, על אף ההישג, על אף השמחה. עם ההישג הזה בידן, יצאו ארגונים למאבק נוסף, חשוב לא פחות, בנוגע לייצוג נשים עולם במסע ומתן עם הפלסטינים שיפתח בימים הקרובים. באותה רוח של החובה שנשים יהיו בהרכבי צוותי מסע ומתן ובוועדות, הגשנו מכתב לציפי לבני שהיא אמורה לבנות את צוות המסע ומתן, וגם לראש הממשלה שנשים יהיו חלק מהצוות הזה. בגלל שהצוותים הקודמים לא צריכו להפסיק את הכיבוש, אז חשוב שיהיה קול אחר, קול שחשוב לו לקדם את השלום בין שני העמים. ולנושא אחר. המאבק נגד מתווה פראבר, שצפוי לנשל עשרות אלפי בדואים מאדמתם, עולה מדרגה, ואיתו מתעצם גם הדיכוי מצד השלטונות. אמנם בהפגנה השבת ברעת המשטרה הצליחה להתאפק, אך משמרת המחאה בכפר קנה הסתיימה ב5 עצורים. מארגון הדלה נמסר כי המשטרה דרשה להאריך את מעצרם ב15 יום באשמת הפרעה לסדר הציבורי, דרישה שהיא חסרת תקדים ביחס לאשמה. תארו לכם שזה היה קורה ברוטשילד. בעת סגירת המהדורה התברר כי עדיין ישנם מפגינים שלא שוחררו מהמעצר. האגודה לזכויות האזרח פנתה למפכ"ל המשטרה בדרישה לריסון השוטרים. בחלק מהמקרים באמת דווח לנו על עצורים, על אלימות קשה נגד מפגינים, מפגינים שנאלצו לקבל טיפול רפואי בעקבות האלימות הזאת. חניקה של מפגינים, מכה שלהם בעלות מצד שוטרים, כן? הכל עדיפת המפגינים אל הקרקע, שימוש בפרשים, בשוטרים רכובים על סוסים שנכנסים לתוך המון המפגינים ופשוט דוחפים אותם, שימוש ברימוני גז מדמיע. אני יודעת להגיד את זה רק מהסרטון, סרטון שהגיע לידינו, שבהם רואים שוטרים באמת פורקים כל עול על דוכנים שהיו במקום. אתם תוקפים פרמדיקים! ב-1 באוגוסט התקיימו שוב הפגנות נגד מתווה פראבר בצומת להבים, רעת ובערה שבצפון.
הסעות להפגנות ייצאו מכל רחבי הארץ. פרטים בדף הפייסבוק, נעצור את מתווה פראבר. ולפרקטיקה לדיכוי פלסטינים שזולגת אל הציבור הישראלי. בשנה האחרונה החל השב"כ להזמין אליו פעילות ופעילים פוליטיים וחברתיים לשיחות עזרה. מעדויות הפעילים עולה כי השיחות לא היוו חקירות פורמליות בחשד לעבירה ספציפית, אלא שימשו להרתעת הפעילים. השיחות כללו שאלות אישיות על פעילות פוליטית, על יחסים ועל כסף. לעתים נאמר לפעיל במפורש כי בינתיים אין כלפיו חשד לעבירה על החוק, אבל שמים עליו עין. סוכן שביט הזמין אותי לשבת על ספה לידו, שם את היד ככה בנוחות על המשענת, והתחיל לספר על פרטים מהחיים שלי, פרטים אישיים. בשבילי בעצם זה היה כאילו להגיד, כי אנחנו מכירים אותך, אנחנו יודעים מי אתה, אנחנו עוקבים אחריך, ותיזהר. לפני שהלכתי, הם אמרו, אנחנו לא אוהבים חשיפה, אנחנו מבקשים שלא תדבר על מה שהיה פה, שלא תציין שמות, שלא תספר לאף אחד. השבוע, התראה האגודה לזכויות האזרח לבגץ כדי שיורה לשב"כ להפסיק נוהג זה. בעתירה נטען כי זימון פעילים פוליטיים לשיחות עזרה מהווה חריגה מסמכויות השב"כ ופוגע בצורה עמוקה בזכויות יסוד חוקתיות של האזרחים. כתבנו בעתירה הזאת דוגמאות, עשרות דוגמאות כמדומני, על שיחות לכאורה ידידותיות, על כוס תה של פעילי מחאה פוליטיים שמתבקשים להגיע למשטרה, ושם הם נשאלים שאלות לגבי כל דבר, כל תחום אפשרי בחיים שלהם. כשהם מגיעים, אז הם גם לא מציגים את זה בתור חקירה, אומרים להם, אנחנו שמנו עליך עין, תיזהר שלא לעבור את הגבול, כרגע אתה עוד נקי, משתמשים במין ביטויים כאלה שהתפקיד שלהם זה להגיד לפעיל בעצם, תשים לב למה שאתה עושה, אנחנו עוקבים אחריך, הפעילות שלך נתפסת כאיום ביטחוני, ובעצם זה מאוד מרתיע פעילים, להשתתף ולארגן פעילות מחאה. כמובן שהפרקטיקה הזאת היא בלתי חוקית, לשב"כ אין שום סמכות לפנות לפעילי מחאה ולזמן אותם לשיחות שאינן מוגדרות כחקירה. הם יכלו לא להגיע, אבל המידע הזה לצערי לא ניתן להם לפני כשזימנו אותם, ולכן רובם מאוד חוששים שלא להגיע, כי הם לא יודעים איך הסירוב יתקבל. באתר הטלוויזיה החברתית ישנם סרטוני הדרכה בנוגע לזכות להפגין ולגבי התנהגות במהלך חקירות משטרה ושבק, כדי להימנע מהגשת כתב אישום. כדאי לצפות. ולפני סיום, מצד הגאווה והסובלנות יצד ברחובות ירושלים זאת השנה ה-12 במטרה כפולה. הן כדי לחגוג את הישגי הקהילה, והן כדי להפגין ולדרוש שינוי חקיקתי מהכנסת. המצד יתקיים ביום השנה לרצח בבר נוער, 1 באוגוסט, ויחל בגן העצמאות בשעה 5 בערב. שבוע אחר כך, ב-7 באוגוסט, התקיים המצד גם בפתח תקווה, ולשם תגענה גם חברות וחברי משפריצות, קבוצה קוויר אנרכיסטית אותה סיכרנו במצד הגאווה שהיה בתל אביב. עד כאן סדר חברתי להפעם, נתראה במהדורה הבאה.